ברוכים הבאים לנאות דורית. אנו גאים להיות החלוצים בשימוש במשאית לשטיפת פחים. נאות דורית המספקת שירותי איסוף, פינוי ושינוע פסולת מסוגים שונים ושירותי טיטור רחובות, שילבה לאחרונה בציי הרכב והציוד התברואתי שלה משאית לשטיפת פחים באמצעות חומר דטרגנטי. נאות דורית מספקת מגוון רחב של שירותי איסוף, שינוע ופינוי פסולת לרשויות מוניציפליות ולחברות פרטיות. לחברה יש 40 שנות ניסיון בתחום פינוי הפסולת. לחברה יש כ-50 כלי רכב ייעודיים, בכללם משאיות דחס לפינוי אשפה, משאיות רכינה ומנוף, טריילרים, סקיפ לודרס, מטאטים מכניים בגדלים שונים וניידות סיור, פיקוח וחילוץ. נאות דורית מספקת את הציוד והשירותים תוך שימת דגש על זמינות והתמקדות בהיענות לצורכי הלקוח במהירות וביעילות. החברה מיישמת את התקנים המחמירים ביותר בתחום איסוף הפסולת והניקיון, תוך עמידה במחירים תחרותיים. תמיד בשבילכם. לנאות דורית יש צוות עובדים מיומן ומקצועי, הקשובים לצורכי הלקוחות. שביעות הרצון של הלקוח וההיענות לצרכיו עומדים במוקד עניינה של החברה.